שלום לכם וברוכים הבאים למהדורת סיכום השבוע של מכבי חיפה TV. היום במהדורה, מכבי חיפה מחלצת תיקו בדקות הסיום של הדרבי החיפני. חלום הגביע נמשך עם כרטיס לשלב הבא, שלב רבע הגמר, אחרי ניצחון 4-3 בפנדלים נגד הפועל כפר סבא. וגם, הוא הממש המתארח במהדורה ועונה לשאלות גולשי דף הפייסבוק של מכבי חיפה. לפחות נחזיר קצת לאוהדים השנה, נביא להם גביע בעזרת השם. מחקר חדש מגלה כי מכבי חיפה היא קבוצת הכדורגל האהודה ביותר בישראל. אנחנו מתחילים עם תקציר המשחק, הפועל חיפה, מכבי חיפה, משבת האחרונה. לא מגיע לחטיב, מול עותמן, מכניס את זה לאבידור, הנה היציאה של דוידוביץ', אבידור עוקף אותו, והכדור שלו בחוץ. עכשיו דנקוביץ', עוקף את עותמן, למרכז, אבידור! כל השחקנים בתוך הרחבה של קאלה, ורד מכניס את הכדור הזה, הנגיחה של סלח, והכדור בחוץ. ססרץ, גוזלן מוריד את זה, דורה במקום, סיידו, חרמוני ממשה, איזה פספוס של גוזלן! הדקה האחרונה של הדרבי. הנה ההזדמנות של טורצ'מן! ססרץ פנימה! שוויון אחת! הדקה השלישית של תוספת הזמן בדרבי, ססרץ המחליף עושה 1-1. הפועל חיפה נסוגה, התגוננה לשמור על שער היתרון של אבידור, ועכשיו משלמת. המהלך הזה אמור לנעול את הדרבי. קיוואן ליד הכדור, מכניס אותו לתוך הרחבה, ודוידוביץ' עם הצלה הגדולה, וטבריזי שורק לסיום. איזו הצלה של דוידוביץ' ששומרת על השוויון הזה בדרבי. גם עם נגיחה, אם תשים לב, דוידוביץ' לא, הכדור כל כך קרוב שהוא לא מספיק להגיב, ולכן הכדור פוגע לבראש, ומהראש של דוידוביץ' הכדור יוצא החוץ. ואפשר להגיד ככה, דוידוביץ' התחיל את שער השוויון ודוידוביץ' שמר עליו בדקה האחרונה. בסיום המשחק, אלישה לוי ועדן סוציאליץ' סיכמו. אני חושב שלמען האמת טיקו שיקף במשחק הזה, אפילו התבקש, אבל אתה יודע, תמיד לחזור בשנייה האחרונה, לא בדקה האחרונה, בשנייה האחרונה. אני חושב שזה הגיע לנו, אולי רק בגלל ההקרבה והאמונה של השחקנים. רק כדורגל היום גדול, כדורים ארוכים, היה מלחמה, לא כדורגל. אפשר להבין את המצב של הפועל חיפה. גם אנחנו מאוד מאוד רוצים נקודות, להתפתח משחק כזה לא טוב. ואני לוקח מהמשחק הזה את הנקודה, את האמונה שאפשר גם בשניות האחרונות לבוא ולא להפסיד. ואני שמח במיוחד בשביל האוהדים שלא הפסדנו דרבי שני. באמת, בסך הכל, כל התקופה שלי יצא לנו פעם אחת להפסיד בדרבי, זה היה הקודם. ובהחלט לא רצינו היום, זה מאוד חשוב, אני יודע, חוץ מהנקודות גם לכולם. לכן נסתפק בזה. But okay, in the end we need to be happy because we scored in the last seconds, and I'm also happy because of us that we scored the goal, and in the end we need to be satisfied because like I said before, we scored in the last second, so I think that this one point will be good for the next game. ברביעי האחרון התארחה מכבי חיפה בלבוש הלבן החגיגי לשלב שמינית גמר גביע המדינה נגד הפועל כפר סבא, 90 דקות ולאחר מכן הערכה, ועדיין התוצאה הייתה 0-0, מה שהביא את המשחק להכרעה בדו-קרב פנדלים. הנה תקציר הפנדלים. כדור ראשון והצירה של דוידוביץ', ממש הבועט פנדלים מצוין, בלי שום בעיה. כדור טוב והצעירה המצוינת של רב מול דוידוביץ', לפנים בקלות. זה פנדל
שמואל בן רהב. כדור שלישי חיפה. קפיצה טובה של השוער, קפיצה טובה. חזר עובר לשמאל. דביוביץ' הלך לכיוון הנכון. שלושה צעדים. הנצחק מול דבידוביץ'. דבידוביץ' אפילו לא צריך להדוף את הכדור הזה. סרי פלח אל הכדור. סרי פלח, בפנים, וחיפה ברבע הגמר. בשנייה האחרונה החליטה חיפה להמר על סרי פלח במקום עלי עותמן, ופלח כובש ומעלה את חיפה בכדור מדויק. 4-3. בכל שבוע אנחנו מארחים שחקן אחר מהקבוצה כאן במכבי חיפה TV, ואיתנו הוא הממש החלוץ הקבוצה. שלום, תודה רבה שהצטרפת אלינו. שלום, תודה לכם. ליקטנו בעבורך שאלות מאוהדים ששלחו את השאלות שלהם לדף הפייסבוק של מכבי חיפה. אנחנו רוצים להקריא לך כדי שאתה תוכל להשיב עליהם, אוקיי? בכיף. אז הנה, שאלה ראשונה, שואל תומר ירנקובסקי. הוא שואל, איך הייתה הרגשה אחרי הניצחון בפנדלים 4-3 נגד הפועל כפר סבא? במשחקי גביע תמיד כיף לעלות שלב. זה בא אתמול בפנדלים, זה מוסיף את השמחה, אבל אנחנו לא היינו צריכים להגיע לפנדלים בכלל. אבל אין מה לעשות, ככה זה גביע, משחקים קשים כל הזמן. מאוד שמחים על העליית שלב. אז זה לגבי הגביע, והנה אושרי לוי מוסיף ושואל גם בעניין הזה, מה לדעתך הסיכויים של מכבי חיפה לזכות השנה בגביע המדינה? בגביע הכל אפשרי. כל קבוצה יכולה לזכות, כל קבוצה יכולה להפתיע. אנחנו הולכים עד הסוף, אנחנו מכבי חיפה, בעזרת השם, לפחות נחזיר קצת לאוהדים השנה. נביא להם גביע בעזרת השם. בעזרת השם ובעזרתך. מאור גולדנברג כותב ושואל, שמתי לב שאתה לובש את אותן הנעליים מתחילת העונה, F50, זה הדגם, כך הוא מציין. האם זה מסיבה של מזל שהן מביאות לך או סיבה אחרת? לא, פשוט אני רק משחק איתם במשחקים, באימונים אני מתאמן עם נעליים אחרות. לא יודע, נוח לי איתם, זה לא מחליף איתם. בינתיים מביאות תוצאות טובות. כן. בדיוק ככה. רואי זילבר שואל, האם אתה ממשיך בעונה הבאה במכבי חיפה לעונה נוספת, או שאולי שוקל יציאה לאירופה? לא, יש לי חוזה לארבע שנים, אני נשאר פה, אני אתן את הכל לקבוצה, בעזרת השם, שנה הבאה נעשה שנה יותר טובה. ולסיום אנחנו רוצים לשאול אותך על ההכנות האחרונות של הקבוצה, וגם המצב הבריאותי שלך, לקראת המשחק נגד סכנין. אנחנו יודעים שהמשחק הזה משחק מאוד קשה, המגרש שם מאוד קשה, גם סכנין הוכיחה השנה שהיא לא פריירית, קבוצה טובה מאוד. נעשה את הכל, אני המצב שלי לא כל כך טוב, אני משחק עם פציעה כבר חודש, ויש מלא שחקנים גם פצועים, זה לא רק אני. נעשה את המקסימום, במיוחד עכשיו בפלי אוף, נעשה את המקסימום להחזיר קצת לאוהדים גם, עוד פעם אני אומר, נחזיר להם, וזהו, זה מה שנעשה. אז אני מאחל לך בריאות והצלחות. תודה, תודה לכם. תודה רבה, הוא היה ממשה. ולקראת סיום, משהו משמח ומחמם את הלב, במיוחד לנו האוהדים הירוקים, מחקר חדש שערך דוקטור אביחי שוב עמי, ראש המחלקה לשיווק ולפרסום בבית הספר למנהל עסקים של המכללה למנהל, על סמך תשובות של 1,350 אוהדי ספורט, קבע בצורה חד משמעית כי קבוצת הכדורגל של מכבי חיפה היא הקבוצה האהודה ביותר בארץ. 28% בקרב אוהדי הספורט בישראל הם אוהדי מכבי חיפה. במקום השני ניצבת מכבי תל אביב עם 23%, ובמקום השלישי ביתר ירושלים עם 19%. מועדון כדורגל מכבי חיפה קיבל את תוצאות הסקר בסיפוק רב, ושמח להיבחר על ידי הציבור בישראל למועדון הכדורגל האהוד ביותר, ומקווה כמובן להמשיך להיות אחד שכזה עוד שנים רבות. עד כאן מהדורת סיכום השבוע של מכבי חיפה TV. בשבת הקרובה תתארח הקבוצה בדוחה למשחק חוץ נגד בני סכנין. המשחק יחל בשעה 6, הסעה מאורגנת למשחק תצא ב-3:30 מחניון אולמי רון. לפרטים נוספים ניתן לחייג למספר שמופיע כעת על המסך. המשחק לא ישודר בטלוויזיה, וניתן יהיה להזין לשידור המיוחד ברדיו חיפה, בשבת של כדורגל וברדיו תל אביב, וכמובן עדכונים שוטפים על שערים במשחק עצמו בדף הפייסבוק הרשמי שלנו, מועדון כדורגל מכבי חיפה. בהצלחה לירוקים, סוף שבוע נעים ורגוע לכולם. ירוק עולה, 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 עולה.